אם לסבתא בגיל כזה, ועוד לסבתא כזאת. ואנחנו באמת, אני חושבת, משפחה מבורכת ומאושרת ויפה ובריאה, ובראש השבט שלנו... לא כולם יפים. שבזכותה בכלל כולנו כאן, וכולנו כמו שאנחנו, והיא גם מאחדת אותנו, וגם גורמת לנו להיפגש, ולרצות להיפגש עוד ועוד. ובאמת, החזון שלה, והמרץ שלה, והיוזמה שלה, זאת הסיבה לרוב המפגשים שלנו. אז קודם כל, באמת, תרצה, אני מדברת בשם כולם, אני חושבת, מרגישים מבורכים בגדול עם סבתא שכזאת. עכשיו לא ישר כל הברכה אחר כך. מה הברכה? יש ברכה היום? זהו, ובאמת, אני רציתי שנעשה איזשהו סבב, אבל ממש כזה מהיר של אסוציאציה. כל אחד חושב על המילה תרצה, ואיזה אסוציאציה עולה לו בראש כשאומרים לו תרצה, ונעשה את זה בלי...